העימות בין אמסלם לבין חיות, יש לו צד לא סימפטי של הליכות ונימוסים, אבל ביסודו של דבר זה עימות בין הכנסת לבין הרשות המחוקק, הרשות השופטת. זה מה שיש מאחורי זה. זה בדיוק מה שיש מאחורי. חבר כנסת יחד. לא, לא, את מצמצמת את זה כדי להסיר את המציאות. אתה רוצה לקחת את זה למקום. זה מלחמה בין פוליטיקאים. מלחמה בין פוליטיקאים. היא רוצה להגיד... אם אמסלם היה טוען טיעונים שאפשר באמת לענות להם לגופו של... הוא עשה את זה. אמסלם... אז היה פה באמת... זה לא נכון. אבל זה לא העניין. אמסלם לקח את זה למקום המאוד אישי. זו בדיוק הטעות. ובעיניי זו גם הטעות של חיות. שענתה לו מהמקום האישי. לא, היא סילפה. היא לא המקום האישי, כי היא הסיתה את זה למקום האישי. היא הסיתה את זה, הייתי... ככה מהתשובה שלה, את לומדת מי ומה היא באמת. היא הסיתה את זה למקום האישי, היא דיברה איתו בפולנית שוטפת, במקום האישי, הייתי שם במעברות, וכמובן התקרבנה וקיבלה את הסיוע מנתניהו, הבנו את כל העסק הזה. אבל מאחורי זה יש עימות בין שתי הרשויות, ורשות אחת היא התוקפנית, הרשות השופטת, והיא עושה את זה גם באמצעות זכות העמידה. לכן הוא עלה על דבר חשוב, אמסלם. באמצעות זכות העמידה, משחק עם זכות העמידה, משחק סלקטיבי, הם מקנים לעצמם סמכויות חקיקה. זאת האמת. אבי, גם אם תדבר בעריכות רבה מאוד מאוד, ותגיד שאי אפשר להבין את הדברים אחרת, עדיין לכנסת יש את הכוח לחוקק חוק, והחוק מחייב את בית המשפט. באמת? הוא מחבב אותו? אבל הם פוזלים את החוקים, גם את הסמכות הזאת הם ניסו לעצמם, תמי. תגידי, את חיה בארץ ישראל? תמי, החוק... אתה מכיר את מערכת המשפט? כן, אני מכיר אותה, את שמעת... באמת? אז את שמעת על... זה כאילו שאתה לא מכיר, זה לא נוח. לא, אני מכיר... הכנסת יכולה, יושבים שם אמסלם למשל... את טועה, כי הם מבטלים את החוקים. תשמעי, תמי, את טועה ולא מטעה. מפני שכולנו יודעים, מכירים היטב את תורת הפרשנות היצירתית של אהרון ברק. הכנסת יכולה לחוקק 3 פעמים, ובית המשפט יעשה מה שהוא רוצה באמצעות תורת המשפטית והפרשנות שלו. 99% מחוקי הכנסת, בית המשפט לא יתערב. אתה מסלף את המציאות הישראלית. הוא יתערב איפה שנוח לו. נכון, הוא יתערב איפה שחשוב לו. איפה שחשוב לו, הוא יתערב. זה לא עניין של סטטיסטיקה. זה לא בגיץ. זה בכלל לא עניין של סטטיסטיקה. חברים, בואו נסתכל על תמונה. אבל גם אין להם שום עיגון בחוק לפסילת חוקים. זה גם כן. כמו זכות עמידה, זה סמכות שהם תפסו לעצמם ללא חוק. אז אתה מדבר על דבר שהוא פשוט לא נכון. אין שום עיגון. עיגון באף חוק שמאפשר לשופטי עליון לפסול חוקים במדינת ישראל. זה לא הולך בסטטיסטיקה, איזה חוקים שעוברו בכנסת. זה לא משנה, אתה מבלבל בין עיקרון לבין מנהג. יש כאן מצב שבית משפט עליון, ששופטי העליון, אהוד אסתר חיות, אהרון ברק וכל החברים שלהם, ניקסו לעצמם סמכויות לא להם, ללא שום עיגון בחוק. אין להם סמכות מהחוק, מחוקי היסוד של הכנסת, לקבוע למי יש זכות עמידה. בדיוק כמו שאתם אומרים, הם ניקסו את הסמכות הזאת לעצמם, בדיוק כמו שניקסו לעצמם את הסמכות לבטל חוקים. אין להם סמכות חוקית לבטל חוקים במדינת ישראל. אני לא טועה. אני מבטיחה לך, אני לא טועה. מבטיחה לך שאני לא טועה. אני לא מוגדרת לך. עצם זה שאנחנו מדברים על הדיון הזה, אני חושב שזה דבר שהוא... דבר חדש, הוא נהיה מאוד, בוא נגיד, בליכוד. הליכוד לא הייתה המפלגה שהנושא הזה היה בכלל איזשהו אישו עבורה. לא נתניהו, גם לא קודמה, ולא, עכשיו אנחנו מציינים, גם דיברו על בגין וכולי. לא, זה לא היה באג'נדה. הם לא קידמו את הדברים האלה. מפלגות אחרות, כן. מי שהפגין בהיסטוריה נגד בית המשפט העליון היו החרדים בכלל. כן. אבל עכשיו זה נהיה דבר שכן, צריך אולי לראשונה מאז המהפכה החוקתית. וגם מפאי, דרך אגב. מה? וגם בפאי בשעתו, זה אתה עוד לא יודע. בפאי? כן. טוב, אני מדבר, משנות ה-90, שאז התחיל העניין, כן. אנחנו רואים עכשיו שזה נהיה אג'נדה יותר ויותר, זה נהיה עניין ציבורי הרבה יותר, וזה הזמן לעשות סדר. כבר עכשיו הגענו לנקודה שבה באמת צריך לבוא ולפתוח את הדברים, כי זה פשוט מעניין הרבה אנשים מה שזה לא היה קודם.